עכשיו אנחנו חוזרים על הפיגוע הרצחני בבאר שבע שלשום. ישראל אוזן, פרמדיק במד"א, הוקפץ לזירה וגילה שם לתדהמתו וזוועתו כי אחת מהפצועות בפיגוע היא דודתו, דוריס יחבס. הוא ביצע בה פעולות החייאה יחד עם הצוות הרפואי שהיה שם, ויחד לבסוף הם נאלצו לקבוע את מותה. הבוקר ישראל מצטרף אלינו, שלום לך. בוקר טוב. אנחנו משתתפים בצערך ובצער המשפחה. תגיד, אני מניחה שבסיוטים הכי גדולים שלך, לא תיארת לעצמך שתגיע לזירה ותפגוש שם פנים של אדם שאתה אוהב ומכיר במצב אנוש. נכון, אנחנו לא חושבים על זה באותו רגע שאנחנו יוצאים לזירות כאלו. ברגע שמגיעים אנחנו מנתקים את הרגש ואנחנו חותרים למגע לטפל בפצועים. אנחנו הגענו לשם לאישה ששוכבת מול החנות של הבגדים. שמו עליה שם בד בצבע שחור, הורדנו את הבד, התחלנו בבדיקות בסיסיות על מנת לבדוק דופק ונשימה. לצערנו, האישה ששכבה שם הייתה בלי דופק ובלי נשימה. החלטנו כצוות שאין הרבה מה לעשות אלא לקבוע את מותה בשטח. אז אחרי מספר שניות שאני מוריד מעליה את המסכת פאף, אני מגלש את הפרצוף הזה, אני מכיר, אני מסתכל עליה כמה וכמה פעמים, עד שנופל לי בעצם הסימון שזאת דודה שלי, מישהי שאני מכיר טוב, שזאת אחות של אמא שלי. ובאותם רגעים שאני מזהה אותה, אני אומר לה פרמדיקית שאיתי שזאת דודה שלי. ובאותם רגעים בעלה רץ אליי ואומר לי, ישראל, ישראל, איפה דוריס, איפה דוריס? הבנתי באותם שניות שזאת דודה שלי ובעלה הגיע. לא רציתי שהוא יראה את כל ההזוועה הזאת. אמרתי לה, פרמדיקית, את תתעסקי עם כל הנושא של הטפסים ושל הגופה עצמה. ואני הלכתי לטפל בבעל, שלא יראה את הזוועה, מה שאני ראיתי. בעצם הוטלה עליך גם המלאכה לבשר לו על הטרגדיה? אני לא בישרתי לו, פשוט הוא הבין לבד מהסיטואציה של האירוע, שאחרי שניתקנו אותה מהקבלים של המוניטור, הוא כבר הבין שהיא כבר היא לא איתנו. והיה לי רק לנחם אותו ולחבק אותו ולהיות איתו. על מנת שהוא בעצמו לא יקרוס בזירה. הוא ניסה לדוף אותי, להתקרב אליה, לראות אותה, הוא לא האמין. אני עשיתי הכל שהוא לא יתקרב, כן. בשביל שלא יראה את מה שאני ראיתי, וכל הזמן הזה רק חיבקתי אותו, תמכתי בו, הודעתי אותו, וזה מה שהייתי צריך לעשות באותו רגע, בשביל שהוא לא יקרוס לי שם בשטח. ישראל, איך אתה? איך אתה מרגיש? אני עכשיו יותר טוב. אני מבין את הסיטואציה. למרות שהיא קשה מאוד, זאת דודה זאת דודה כמו אימא, שהייתה דואגת לכל המשפחה, מגבשת את המשפחה, מכירה את כל התאריכי לידה של כל האחיינים, של כל הדודים, של כל המשפחה. כל הזמן הייתה מתייעצת איתי בכל הנושא הרפואי האישי שלה, של סבא שלי, של סבתא שלי. אבל מה שמצער בכל הסיפור הזה, שבאותם רגעים שקבענו את מותה, עמדתי מול הגופה שלה ואמרתי לה, דוריס, אני מצטער, הפעם אני לא יכול לעזור לך. תשמע, זה מרסק לך, זה מרסק עבור כל המשפחה. ואני מרשה לעצמי לשאול אותך שאלה, אתה יודע, שלוקחת גם צעד אחורה ומסתכלת על תושבי הדרום, תושבי באר שבע, ששם אתה נותן שירות, שם אתה מציל חיים. הדבר הזה הגיע בהפתעה גמורה. מה זה עושה לתחושת הביטחון? לתחושת הביטחון של האזרחים זה מוריד להם, לפי דעתי, את הפחד, את ה
להסתובב שוב ברחובות, אבל אנחנו צריכים להיות תמיד, את יודעת, להמשיך בשגרה שלנו, להמשיך במשימות שלנו של היום-יום, ולא צריך לפחד מהטרור. לפי דעתי אנחנו צריכים להמשיך כן בכל הפעילות שלנו היום-יומית. ברור. ישראל אוזן, תנחומנו לך, למשפחה, שלא תדעו עוד צער. תודה רבה שהיית איתנו. תודה.